כן, מתארת לנו את הלידה של יעקב ועשיו, והתורה פותחת בפסוק, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי, מפדן ארם אחות לבן הארמי לא לאישה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרי, ויעתר לו אדוני ותער רבקה אשתו. חז"ל מלמדים אותנו שיצחק ורבקה לקח להם הרבה זמן, כמה שנים. ידוע שבזמן העקדה אברהם מתבשר שנולדה רבקה, וכשהוא לקח אותה הוא היה בן 40, היא הייתה בת 3. כשבפועל הם נולדו, אז יצחק היה בן 60, זה כמעט 20 שנה. רבקה רוצה ילדים, רוצה לזכות בפרי בטן, כמה היא תחכה? אז התורה מתארת, ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כי עקרי, ויעתר לו אדוני ותער רבקה אשתו. רש"י במקום מציין מה זה ויעתר, הרבה והפציר בתפילה. זאת אומרת, זה לא האדם שפעם אחת בא ואומר, ריבונו של עולם, תן לי ילדים, תן לי זה. הוא בא ביום כיפור, פתיחת ההיכל, תן לי ילדים. זה לא פעם בחודש, לא פעם בשבוע, זה להרבות ולהפציר בתפילות. ובסופו של דבר, כתוב ויעתר לו. אומר רש"י, נתפצר ונתפייס ונתפתה לו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו. מה זה ויעתר לו? איך הם מתפללים? כתוב שזה עומד בזווית זו מתפלל, וזו עומדת בזווית זו מתפללת. יצחק מתפלל בפינה הזאת, רבקה בפינה הזאת, שניהם מתפללים, שניהם רוצים את הבן, שניהם מבקשים אותה בקשה. בכל זאת, כתוב ויעתר לו ולא לה. מה זה לא ולא לה? הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה של יצחק ונעתר לו ולא לה. מה הסיבה? שאין דומה תפילת צדיק בן רשע לתפילת צדיק בן צדיק. זאת אומרת, רבקה, כן, היא הייתה בת לבן, רשע. נכון שהיא הייתה צדקת, אבל היא הייתה בת רשע. ויצחק, הוא היה בנו של אברהם אבינו, אז הוא צדיק בן צדיק. שיש לך אדם שהוא צדיק בן צדיק, התפילה שלו יותר ראויה. לכן כתוב לא ולא לה. אבל יש פה דבר שלכאורה מצריך ביאור. אבל בסדר, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר שמע את התפילה שלו. אבל מה הם התפללו? כתוב בחז"ל שרבקה הייתה אומרת, כל בנים שאתה נותן לי, ממנו. ויצחק היה אומר, כל בנים שאתה נותן לי, ממנה. מה זה משנה? שניהם מבקשים אותו דבר. מה זה משנה אם זה ממני, ממך, ממך, ממני? זה אותה בקשה. אז מה העניין בדבר הזה שהקדוש ברוך הוא שמע לא ולא לה? אז הנתיבות שלום, כשהוא מחדד את הנקודה הזאת, הוא מסביר, יש כאן מהלך שהוא בעצם מזמן בריאת העולם. העולם נברא בצורה כזאת שזה נקרא קליפה ופרי. מה קודם למה? הקליפה היא קודמת לפרי. הקליפה זה הפסולת. גם בבריאת העולם, מה היה קודם? חושך. ויהי ערב ויהי בוקר. כתוב בגמרא, מקודם חשוכה, ברישה חשוכה והדר נאורה. חשוכה זה חושך. קודם כל החושך, ואחר כך האור, כמו שכתוב, ויהי ערב ויהי בוקר. זאת אומרת שקודם כל בבריאה, המהלך של הבריאה, הוא מתחיל מדבר שהוא חושך, מדבר של קליפה, מקלקול. וגם בסדר הדורות, אם אנחנו מסתכלים מה שכתוב במסכת אבות, 10 דורות מאדם עד נוח. ואחר כך 10 דורות מנוח ועד אברהם. מה כתוב שמה? שכל אותם הדורות היו מכעיסין ובאים.
אומרת, לפני שהיה האור של העולם, שזה תיקון, של התיקון, שזה אברהם אבינו, שהיה הוא בעצם כוכב צדק לדורות זרח אורו, אחד היה אברהם בבני דורו, זה האור של אברהם אבינו. 20 דורות שלפני אברהם היו שיא החושך, היו מכעיסין ובאים, ורק אחר כך התחיל האור של אברהם אבינו, האור של החסד. ככה גם באדם עצמו, כתוב לפתח חטאת רובץ. כשאדם נולד, מי הראשון שמתלווה אליו? היצר הרע. היצר הרע הוא לא הטוב, הוא היצר הרע, מגיע אליו איך שהוא נולד. רק כשאתה מגיע לגיל 13 בא אליך גם יצר הטוב. אז גם ככה גם בעבודת השם, קודם כל חשוכה. למה זה חשוכה? כל ההתחלות קשות. אתה רוצה עכשיו להתקרב, אתה רוצה להתחזק בעבודת השם, מתחיל הקושי, מתחיל החושך, כל ההתחלות קשות, מכאן ואילך יערב לכם. אז לכן ככה זה, כשאדם רוצה, אדם מתחיל בעבודת השם, הוא מתחיל קודם כל את הניסיונות של כל הקשיים, של החושך, שכל דבר ודבר זה כמו צמח שצומח. הצמח לא ישר יוצא לך מן האדמה, אתה שם גרעין באדמה, הגרעין הזה מתחיל להרכיב, מתרכב, הוא כמעט מגיע לריקבון טוטלי, ומתוך הריקבון הזה כמעט קצת לפני נשאר בו קצת חיות שיצמח ממנו, זה נקרא בלשון הזוהר קוסטה דחיות, הטיפת חיות, שמזה מתחיל לצמוח הצמח. זאת אומרת, הצמח לא צומח בלי שהגרעין מתרכב. זאת אומרת, מתוך הריקבון, מתוך החושך, מתוך ההיעלם, מתוך ההסתר, צומחת הישועה. אז ככה גם בעבודת השם, כל התחלה מתחיל כל התחלה של צמיחה מתחילה בריקבון. אז לכן גם בבריאת העולם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי להיטיב לברואים שלו, וכדי להגיע לזה, זה מתחיל בדרך הזאת, כמו שאמרנו, שאדם צריך לדעת לעמול בזמן, כדי לזכות מהטוב, הוא צריך לעמול בזמן של הקושי, של החשוכה, של החושך, ואחר כך הוא מגיע לאור. הדבר הזה המשיך גם אצל האבות. אנחנו בסופו של דבר יודעים, אברהם, יצחק ויעקב. עם ישראל, עם הנצח. למי הוא יצא? יעקב אבינו. יעקב אבינו הוא בחיר האבות. אם אנחנו מסתכלים, הראשון, אברהם הכיר את בוראו בן 3 או בן 40, כמו שהגמרא מביאה. הוא היה מתבונן, אבל גם אברהם אבינו עדיין היה בו משהו מהקליפות, מהזוהמה של אבא שלו, של תרח, כן? אברהם אבינו רוצה להביא את האומה, את עם ישראל, אבל גם כדי להביא את האומה צריך להביא אותה מהדבר הכי נקי, הכי זך. לא העיקר להביא את האומה, כן? אז מה עשה אברהם אבינו? לפני שיצחק נולד, הוא לקח את הגר, כן? ובהגר הוא הוציא בה את כל הזוהמה שהייתה בו, החלק הזוהמה שהיה לו מתרח, הוא הוציא בהגר. למה? שכדי שיצחק יבוא, אז הוא כבר יבוא נקי עם פחות זוהמה שיש בו מהבית שהוא הגיע, מהמקום שהוא גדל. לכן זה הקליפה והפרי. אותו דבר אצל יצחק. כשיצחק נולד, הקליפה של עשיו זה לפני שעירי. מי יצא ראשון? עשיו. הוא הקליפה, הוא יצא הראשון, ואחריו יעקב וידו אוחזת בעקב אחיו. למה היה? קודם כל הקליפה יוצאת, האור החיים הקדוש כותב, למה הוא היה צריך לשים אותם בבטן ביחד? למה שלא יבואו אחד אחרי השני? זה כל העניין. הקדוש ברוך הוא שם אותם בפנים ביחד, כדי שבזמן שהם בבטן, עשיו, הוא ימצוץ את כל מה שלא טוב מיעקב, שכשיעקב יצא, הוא יצא הכי נקי. אז זה היה גם כן אצל יצחק, הייתה הקליפה של עשיו, היא הייתה קודם האור של יעקב. אבל יעקב, איתתו שלמה, לא היה פה עניין של קליפה. אז לכן כל אחד ואחד המשיך בדרך שלו. אז כשאברהם אבינו
הקליפה שלו לא הייתה ידי שרה, מה הוא עשה? הוא לא רצה, הרי מי הייתה אמא של יצחק? שרה. הוא לא רצה שהקליפה תצא דרך האישה הטובה שלו, שזה שרה, אז לכן הוא לקח את הגר. כדי להוליד ממנה את הקליפה צריך לקחת אישה, לא בדיוק הכי הוגנת לו. אבל יצחק, שהוא היה עולה תמימה, לא רצה לקחת סתם אישה. מה, ניקח עוד אישה? אז מה הוא אמר? מה, ריבונו של העולם, כל בנים שאתה נותן לי, תיתן לי מהאישה הזאת, מרבקה. ורבקה הייתה אומרת, לא, כל בנים שאתה נותן לי, תיתן לי ממנו. מה זה משנה ממנו? יקר, אין לכם בן. לא, רבקה אמרה, אני מסתכלת אחורה, אני רואה מה היה לפניו. מה עשה, מה היה אברהם? הוא לקח אישה כדי להוציא את הזוהמה. אז אולי יצחק עכשיו מתכוון לקחת עוד אישה, ואני, זאת האישה שדרכי יצא הזוהמה. אז אני לא רוצה שזה יצא דרכי. לכן אני אומרת, כל בנים שאתה נותן לי, שיצא ממנו, שהוא ייקח אישה אחרת, יוציא את אם יש בו משהו שהוא רוצה, יוציא ממנו, ואני אהיה האישה הטובה, שתוציא את החלק הטוב. אבל הוא ביקש, לא, אני רוצה רק ממנה, לא רוצה ממישהי אחרת, ממנה מרבקה. לכן כשכתוב שהקדוש ברוך הוא שמע, ויעתר לו, הוא שמע את התפילה שלו, לא ולא לה. כן? כדי שזה יצא. אז אנחנו רואים שבסופו של דבר היא מתעברת, והתורה מתארת לנו את המדרש, והתרוצצו הבנים בקרבה. מה קורה פה? ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? כמו שרש"י אומר, רבותינו דרשו לשון ריצה, כשהייתה עוברת על פתחי תורה של שם ועבר, יעקב רץ ומפרקס לצאת. עוברת על פתחי עבודת אלילים, גם כן עשיו מפרקס לצאת. ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? מה קורה פה? איזה עובר זה? הוא רוצה עבודה זרה, רוצה זה? אומר רבי תנא בשיט, מה זה למה זה אנוכי? כתוב בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך אשר רוצתיך, אנחנו מאמינים באל אחד. זה רוצה ללכת גם לזה וגם לזה, למה זה אנוכי? איפה אנוכי השם אלוהיך? ואז אמרו לה, יש לך שני גויים בבטנך. ובכל אופן אנחנו רואים פה נקודה שיש כאן דבר שחז"ל מלמדים אותנו שיעקב ועשיו כבר בבטן הם חלקו את העולמות. יעקב ועשיו, יעקב אמר לו, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, אני עולם הזה. עולם הזה אין בעיה. מה אתה לוקח? הוא אומר, עולם הבא. יעקב לקח עולם הבא. אם יעקב לוקח עולם הבא ועשיו עולם הבא, עולם הזה, אז הוא שואל הבני יששכר, יוצא אם ככה, אנחנו הבנים של יעקב אבינו, לא מגיע לנו כלום בעולם הזה. איך אנחנו יכולים לקבל משהו מהעולם הזה? הרי החלק שלנו זה עולם הבא. נכון שהעולם הזה זה אמצעי להשיג איתו את העולם הבא. אבל איך אנחנו נהנים מהעולם הזה? הרי העולם הזה שייך לעשיו. והם חילקו את העולמות. אז הוא אומר הבני יששכר, מביא את זה בשם מהר"ש פרימו, הוא אומר, כתוב בגמרא, למה בכל זאת אנחנו יכולים ליהנות מהעולם הזה? כתוב בגמרא, יום השישי ויחולו השמיים והארץ. מה זה יום השישי? למה בדגש? אומרת הגמרא, יום השישי זה כנגד יום הוו, היום השישי המיוחד שהיה. מה זה השישי המיוחד? זה היה וו בסיוון שהתורה ניתנה בה. והקדוש ברוך הוא אמר לעולם, תראו, עד עכשיו אתם מתקיימים מה שבראתי אתכם בבריאת העולם. אבל יש עכשיו תנאי, עם ישראל, אם הוא יקבל את התורה בוו בסיוון, יש לכם זכות קיום. אתם תמשיכו לשרוד. אבל אם לא, העולם חוזר לתוהו ובוהו. אז אומר הבני יששכר, יוצא שברגע שעם ישראל קיבלו את התורה ואמרו נעשה ונשמע, הם בעצם הצילו את העולם. אם לא היו מקבלים את התורה, העולם היה חוזר לתוהו ובוהו. לא היו משיגים משהו ממנו. בזה שהם קיבלו את התורה, הם הצילו את העולם, נתנו לו קיום. והגמרא אומרת שהאדם שמציל מזוטו של ים ומנהר, הרי זה שלו. כן? אם עכשיו נגיד אתה רואה שיטפון, מישהו היה לו שם איזה כלי, איזה ארגז או כלי
שנכנס לשיטפון הזה, ואתה רואה שזה נשטף. הוא צועק, וואי, הלך לי כל הזה, בסדר. אז הוא התייאש. בא איזה מישהו שם בקצה השני, ראה את הדבר הזה, את החבילה הזאת, תפס אותה. של מי זה שייך? למי שהציל. למה? כי אתה התייאשת מזה. אז אני הצלתי את זה, ברגע שהצלתי את זה, זה שלי. אותו דבר אומר הבני יששכר, ברגע שהעם ישראל קיבל את התורה, הוא בעצם הציל את העולם. אומר לעשיו, חביבי, בלי התורה שקיבלנו, גם לך אין כלום. אז אנחנו, ודאי שזה שייך גם לנו. לכן אנחנו יכולים ליהנות מהתורה עצמה. אז אנחנו רואים פה יסוד גדול שמלמד אותנו כבר את הדבר הזה, שאנחנו רואים כבר מתחילת הדרך, יש כאן דבר ברור. זה מה שכתוב, בטרם אצורך, הנביא אומר בישעיה, בטרם אצורך בבטן ידעתיך. זאת אומרת, רואים כבר בזמן שהתינוק עוד בבטן, מה הנטיות שלו. תראה איך יעקב רוצה לצאת, עשיו רוצה לצאת, כל אחד מושך לכיוון מסוים. מה זה? רואים שיש פה כבר דבר, ולכן כתוב אחר כך שהם גודלים, אז כתוב שם, ויגדלו הנערים. ויגדלו הנערים, זאת אומרת שכל זמן, אומר רש"י, שהיו קטנים, לא היו ניכרים במעשיהם. ואין אדם מדקדק בהם מה טבעם. אתה רואה את קטן, אתה אומר, הוא ילד. אז מה, הוא קצת שובב, הוא קצת עושה ככה, הוא קצת עושה ככה. זה לא איזה משהו שזה. אבל כיוון שנעשו בני י"ג שנה, זה פרש לבתי מדרשות, וזה פרש לעבודת אלילים. זאת אומרת שאתה רואה, כשהם קטנים, אתה לא ניכר עליהם שום דבר. אבל זה כבר רואים את השורשים שלהם, כל אחד לאיפה מכוון, לאן צומח. אז כיוון שנעשו בני י"ג, נעשו בגיל בר מצווה, זה פרש לבתי מדרשות, וזה פרש לעבודת אלילים. נקודה הזאת, רבותיי, היא נקודה שמלמדת אותנו יסוד גדול, גם בתפילה. רואים מצד אחד, רבקה התפללה, יצחק מתפלל. שניהם מתפללים ומרבים, כמו שרש"י אומר, מרבים ומפצירים בתחינה. והתפילות שלהם זה לא סתם תפילות. להרבות, אמרנו אתמול, ויעתר זה כמו עת חפירה שחופר. מהפך את הצדיקים, מהפכים מידת הדין למידת הרחמים, כי הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילות של האימהות. לכן הוא עשה אותם עקרות, כדי שיתפללו כמה שיותר. רואים שהקדוש ברוך הוא חפץ בתפילות שלנו. וגם יצחק הבין את זה, וגם אברהם הבין את זה, וזה היה מה שהם מסרו נפש על הדבר הזה. להתפלל ולהרבות ולהפציר בתחינה. כי אין דבר שיותר גדול מתפילה. אבל אנחנו רואים, כתוב במדרש, שיצחק היה משתתח פה, והיא רבקה משתתחת שם. ושניהם בוכים, מתחננים, מפצירים בתחינה. אבל כל זה היה עד שהוא זכה. כשכבר יצחק באמת כבר זכה לזה ונפקד בדבר הזה, ובסופו של דבר התפילות שהתקבלו, זה לא היה רק בזה. זה היה גם מעבר לזה. יצחק היה רגיש לסביבה שלו. הוא אמר, בדרך כלל אדם שהוא רוצה להיפקד בילדים, אמרנו את זה אתמול, אז מה חשוב לו? הוא אומר, העיקר שיהיה לי ילד. אם ממנה זה לא בא, אני אקח מישהי אחרת. כתוב בגמרא שאדם יכול לגרש את האישה אחרי 10 שנים, הוא שעה איתה ולא הביאה אלו ילדים. הוא יכול להוציא אותה. אבל יצחק, הוא לא בא ואמר, אני רוצה שיהיה לי ילדים, כדי שיהיה לי ילדים. אני רוצה שהילדים שיהיו לי, יהיו לי ממנה, שגם היא תשמח. לא שאני אשמח לבד. אני יכול להגיד, אולי הבעיה אצלה, אז אני אתחתן, אקח אישה אחרת. לא! אם אתה כבר מביא לי את הישועה, אני רוצה שהיא תשמח, שהיא לא תהיה עצובה. שהיא תרגיש שהישועה היא גם שלה. זה הרגישות להיות במחשבה של השני, שהשני בצער לחשוב עליו. אומר הבעל חוכמת המצפון, הוא מסביר, הוא אומר, לפעמים יש הורים שרוצים לשדך את הילדים שלהם. אבל מה? במחשבה שלהם הם אומרים, זה לא כולם ככה, אבל יש גם דבר כזה. האמא פתאום אומרת, מה, אני אשאר לבד? מה, אני אשאר לבד? ולא יהיה מי יישאר איתי? אז פתאום הוא מביא את הבחורה, לא, היא ככה והוא ככה וזה ככה, והם עושים כל הזמן דברים מתוך האהבה העצמית שלהם, שהם אוהבים את עצמם. אדם לא רוצה להישאר לבד. אבל אתה אוהב את הילדים שלך, כרחם אבל בנים. אתה ראית אבא שלא אוהב את הילדים שלו? אני אוהב, אבל אני אוהב את עצמי גם. מה יהיה איתי?
אז לפעמים הדבר הזה מתנגש אחד עם השני, והשאלה כמה אתה באמת אמיתי, כמה אתה מקריב. אתה חושב על עצמך או אתה חושב על הנצח, על העתיד של הילדים שלך. וזה מה שצריך להיות. אז אתה רואה שגם אם זה במחיר שכואב וקשה לך, אבל לא משנה, אתה שמח לעשות את זה בשביל השני. אתה רוצה שהשני יהיה שמח, לא אני שאני אהיה שמח, שהוא גם יהיה שמח. אם אני אהיה שמח והוא יישאר עצוב, מה עשינו? אבל בזה שאני יודע שהוא קודם יהיה שמח, אז זה השמחה שלי. זה יצחק. ואומר חוכמת המצפון, תסתכל, זה לא רק בזה. תראו דבר מבהיל. כתוב שיצחק בא מבאר לחי רועי. כתוב, אמר רבי הושעיה, כשיצחק ראה שאברהם לקח לו אישה, אמר יצחק, עכשיו אני עכשיו יש לי אישה. אבל אבא, הרי שרה נפטרה, הוא נשאר לבד. מה יהיה איתו? מה, אני אקח אישה, אני אהיה שמח, ואני אשמח בה, ואבא יישאר לבד? מה הוא עשה? הוא הלך והחזיר את הגר. אמר להגר, בואי תחזרי לאברהם. מה זה יצחק? מה אתה עושה? הרי שרה אמרה חמסי עליך. אמרה לאברהם, מה זה? גרש נא את בן ההגר, גרש אותה, מה? ראתה אותו מצחק. ולא רק זה, ללכת ולהגיד לה בואי תחזרי לאבא, אז עכשיו אתה מבקש שאני אחזור. הרי גם ליצחק זה רגיש. ודאי שעכשיו הילדים שלה יצטרכו לקבל יותר יחס, כי מחזירים אותה. יצחק אומר, כל זה לא אכפת לי, אני מוכן להקריב את הכל כדי שאבא יהיה שמח, שאבא לא יישאר לבד. זה רגישות גדולה שרואים שיצחק הוא לא רק מתפלל, שזה בעצם הזוהר שואל, אברהם התפלל ואמר, הנה אנוכי הולך ערירי, כן? ולא נתת לי זרע, לא נתת לי זרע ואני הולך ערירי, אז מה יהיה איתי? אומר הזוהר, למה אברהם אבינו לא התפלל שיהיה לו ילדים? לא כתוב. אומר הזוהר שאברהם אבינו הוא רק מספר לקדוש ברוך הוא. ולמה באמת הוא לא התפלל שיהיה לו ילדים, שייתן לו גם כן? כי אברהם אבינו עדיין לא נימול, אומר הזוהר, כמו שאמרנו עכשיו. ואברהם אבינו היה מוכן להקריב את הכל כדי לחכות שעד שהוא יצטווה לקיים את מצוות המילה, כדי שהצאצאים וההמשכיות שלו יבואו בקדושה וטהרה. עם ישראל לא יבואו חס וחלילה שהוא ערל, אלא כשהוא יבוא אחרי שהוא כבר נימול. על כל עוד שהוא לא נצטווה על המילה, הוא לא רצה לבקש שיהיה לו ילדים. ורק אחרי שהוא נימול, אז הוא ביקש את זה. אבל בכל זאת, על שרה, הוא לא אמר, והנה אנחנו ערירים. מה הוא אמר? אנוכי הולך ערירי. למה אנוכי? שנינו ביחד. זה הנקודה שאברהם הבין שפה הוא צריך להקריב הרבה למען ההמשכיות של עם ישראל. כי בסופו של דבר, כשאנחנו רואים איך ההבדל חד וברור בינינו ובין אומות העולם, אז אנחנו מבינים שהכל מתחיל בשורש, הכל מתחיל בשורשים. ובאמת, כשאנחנו מתבוננים, אנחנו רואים את המציאות העכשווית שאנחנו נמצאים בה. כמו שפה התורה מבחינה בהבחנה ברורה בין יעקב לעשו, יש גם הבחנה ברורה בין יצחק וישמעאל. וההבחנה הברורה הזאת היא בעצם הבחנה שהיא נקבעה לדורות. היא לא רק עכשיו, היא נקבעה לדורות. וכשאנחנו מתבוננים ואנחנו רואים בתוואים, על ישמעאל כתוב שהוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. מה זה פרא אדם? מה זה פרא אדם? כתוב בספרים שהוא לא אדם, הוא קודם כל פרא, אחר כך הוא אדם. הוא פרא. ולמה הוא אדם? בגלל שהוא נולד מאברהם אבינו. אם לא היה לו חלק מאברהם, הוא היה רק פרא. בגלל שהוא בא מאברהם, אברהם אבינו הוליד אותו, יש בו משהו של אדם. אבל אם לא, הוא פרא. ולא רק זה, ועוד דבר, יש בו אדם בגלל שהוא נימול, בגלל שהוא עשה ברית מילה. אבל מכיוון שהוא מל ולא פרה, משון פרה, אז הוא פרא אדם. וזה הדבר היחידי שנותן לו את הזכות להיקרא פרא, ואחרי זה אדם. רואים פה הבחנה ברורה, אבל ההבחנה הזאת, רב ורבותיי, היא ניכרת עד היום הזה. שבוע שעבר פגש אותי יהודי, אחד מהרבנים
שהוא נכנס, הלך לבסיסים של החיילים בצבא, הלך לחזק אותם. הוא אומר, תקשיב, אני מגיע לאיזה בסיס ליד עזה, נכנסנו בפנים, ובדיוק יוצאים חיילים שבאו מהקרב, והם באים אליי באיזה עדינות, באיזה ענווה, באיזה הכנעה, הרב תברך אותנו, רוצים ברכה. הוא אומר להם, אני אברך אתכם. מה זה? אתם צריכים לברך אותי. אתם צדיקים, אתם מלאכים. אתם הולכים, עושים עכשיו את שליחות השם. כן, אתם עושים את רצון השם. אתם נלחמים למען עם ישראל. כן, אז אנחנו מבינים שהדבר הזה מלמד אותנו דבר גדול. הוא אומר לי, איך הוא מבקש ממני ברכה? הוא מבקש ממני ברכה, הם צריכים לברך אותי. אבל הוא אומר לי, תגיד לי, אני לא מבין. הם עכשיו חיסלו והרגו. איך יש להם כזאת עדינות? הרב, הם באים, תברך בענווה, בבושה. איך? אמרתי לו, תדע לך, גם את הדבר הזה, אמרתי לאחד המתנדבים שהיו בזקה, המלאכים, שהם עושים את המסירות נפש, את החסד הגדול הזה, להביא לקבר ישראל. וזה לא פשוט, שהם רואים כל כך הרבה מקרים קשים, הם רואים דברים שכל כך הרבה, רואים דברים שהם כל כך לא פשוטים. איך הם מתמודדים עם זה? הרי כשאדם רואה דברים קשים, קשה, הטבע של האדם כשהוא רואה דם, הוא נהיה אכזרי. תיקח אדם ששוחט, שוחט, רואה דם כל הזמן, לא יכול להיות שם, הוא יהיה רחמן. רואה דם, זה בלי סוף, איפה הרגישות לזה? האדם הולך עכשיו למלחמה, מחסל אנשים, פח, הורג. מה, אתה רחמן? אתה עושה מעשה רציחה. איך יכול להיות שיהיה בך עוד משהו מן הרחמים? אמרתי להם, יסוד גדול שכותב אותו אור החיים הקדוש. תראו, אני קורא לכם ממש דברי נבואה, מה שכותב אור החיים הקדוש, פרשת דברים. אומר אור החיים הקדוש בעניין של עיר הנידחת, כתוב שמה שכשהם יוצאים למקום שיש בהם עובדי עבודה זרה, אנשים שעבדו עבודה זרה, אז אומר האור החיים הקדוש, במקום הזה התורה מצווה אותנו למחוק אותם, לא להשאיר כלום, לא בהמות, לא בעלי חיים, את הכל, שום דבר. כמו שכתוב, ונצאתם את מזבחותם, ואשר הם תשרפון באש, ופסילי אלוהים תגדיהם. כל הדברים האלה, אנחנו רואים שהם צריכים להשמיד אותם. אבל, אומר האור החיים הקדוש, אם ככה, יצא שכשבן אדם עושה את הדברים האלה, אז לכאורה הוא מפתח בו את מידת האכזריות. יש בו מידת אכזריות. הרי ללכת להרוג בהמות, אנשים, בסדר? איפה הרחמנות שלך? איך אתה יכול להישאר עם עדיין רחמנות? אז אומר האור החיים הקדוש, תדע לך, כשאתה עושה את ציווי השם, אין לך מה לחשוש. ולא רק שאין לך מה לחשוש, הקדוש ברוך הוא כתוב, ונתן לך רחמים ורחמך. מה זה נתן לך רחמים ורחמך? אומר האור החיים הקדוש, שמענו, ככה הלשון שלו, שמענו מהישמעאלים, כשהם הולכים להרוג, כשהם הולכים בציווי המלכות שלהם להרוג, הוא אומר, הם באים באכזריות, ואין בהם שום טיפת רחמנות. כל השורש של הרחמים נעקר מהם.
הם הולכים באכזריות נוראה. אז לכאורה, ככה אומר על הישמעאלים, על הערבים, שככה הם עושים את זה באכזריות נוראה. אז לכאורה יבוא אדם ויגיד, גם אתה, אם יש לך ציווי כזה, אז גם אתה תהיה אכזרי, לא יהיה לך רחמים. באה התורה ואומרת, לא. כשאתה עושה את זה בגדר של ציווי, של מצווה, הקדוש ברוך הוא אומר, ונתן לך רחמים ורחמך. הקדוש ברוך הוא יחזיר לך, אחרי שעשית את הציווי, אחרי שעשית את מידת האכזריות, הוא מחזיר לך בחזרך את הרחמים. כי זה ציווי של השם. עשית את ציוויו של הקדוש ברוך הוא. אבל זה למי שמתנהג בטבע שלו הוא רחמן, רק עכשיו הוא צריך להרוג. אבל אדם שהוא מתנהג באכזריות, אין לו רחמים. הקדוש ברוך הוא גם מתנהג איתו, במידה שאדם מודדים לו. אז אמרתי לו, אתה מתפלא, אתה רואה את החיילים האלה יוצאים עכשיו מהקרב, פתאום הם באים אליך בהכנעה, עם בושה ויראה, איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא נותן להם רחמים. ונתן לך, מידת הרחמנות שלהם היא לא מתקלקלת, היא לא נהרסת, היא נשארת. וזה ההבחנה הברורה שיש לנו בין עם ישראל לבין אומות העולם. עם ישראל ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. אבל האכזריות שלהם זה אכזריות נוראה, כמו שראינו. והיא מתגלית במלוא עוצמתה. למה? כי לקחו להם, אין להם שום רחמים. כל השורש שלהם, כל מה אם יש צריך להיות טיפת ברגע שהם נהיים אכזרים, כל הדבר שיש בהם, אין בהם שום טיפת רחמנות. הכל זה אכזריות גמורה. לכן, זה התורה כותבת, נתן לך רחמים ורחמך. אבל זה אנחנו מבינים גם ממה שכותב לנו, תראו מה שכותב לנו רב חיים ויטל. רב חיים ויטל הוא היה תלמידו המובהק של הארי הקדוש, והוא כותב בפירושו לספר תהילים על הפסוק שאנחנו אומרים, שיר המעלות לדוד לולא השם שהיה לנו. אומר רבי חיים ויטל, תראו מה זה כמו נבואה. אומר, תדע לך, כל 4 גלויות הם 4, נכון? שזה בבל, מדי, יוון ואדום. אבל, אומר רב חיים ויטל, עוד עתידים יש להיות באחרית הימים בגלות ישמעאל. כמו שמוזכר בפרקי דרבי אליעזר, ששם נאמר על ישמעאל, בגלל שהוא היה בנו של אברהם והוא נימול, הוא נקרא פרא אדם. הוא לא נקרא אדם גמור, הוא פרא אדם. למה? הוא מל ולא פרה. אבל כל שאר הגלויות נמשלות אל החיות. ודוד המלך נתנבא ברוח הקודש במזמור זה כל מה שישראל עתידים להיות בגלות. דוד המלך במזמור הזה מנבא כל מה שעתיד להיות. אז הוא אומר, ומכיוון שישראל עתידים להיות בגלויות 4, הם עתידים לומר לולא השם שהיה לנו. איפה? עכשיו ב4 גלויות, אם הוא לא היה איתנו בגלויות האלה, היינו עובדים לגמרי. אבל מה כתוב אחר כך? אזי חיים בלעונו. רצינו לומר, אתה באלו 4 מלכויות, אבל יש עוד גלות 5, שימו לב, אחרון לכולם וקשה מכולם. אתם שומעים? מה אומר רב חיים ויטל? הגלות האחרונה, הגלות החמישית, היא אחרון לכולם וקשה מכולם. והוא גלות ישמעאל, הנקרא פרא אדם, והוא לא נמשל אל החיות. ועל זה עם ישראל יגידו לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. האדם הזה שבגללו, בגלל שהוא בן אברהם, הוא נקרא, יש לו זכות, כן? כתוב שהוא אמר לו, לו ישמעאל יחיה לפניך, יש לו גם זכות של המילה, ולכן הגלות שלו תקיפה יותר, בגלל שהוא עשה את הברית מילה והוא בנו של אברהם, הגלות שלו הכי חזקה מכולם. ולכן נקרא ישמעאל. למה קוראים לו ישמעאל? על שם שכך אומר פרקי דרבי אליעזר, שעתידים ישראל לצעוק צעקות גדולות בימי גלותו, ואז ישמעם אל ויענם. בזמן הזה עם ישראל יצעק צעקות גדולות, יהיה תפילות גדולות, ואז הקדוש ברוך הוא ישמעאל
ויענים. אומר רב חיים ויטל, ולפי ששאר האומות תמיד הייתה בהם ממשלה על שאר אומות, תסתכל, כל האומות, היה להם שלטונות על מקומות אחרים. אומר, אבל הישמעאלים, הערבים, תמיד היו שוכני אוהלים ומדברות. תמיד אתה רואה אותם בכל מיני, הם תמיד נבדלים בזה שלהם. אין בהם את השלטון של אומות אחרים. אלא נמשלים לליסטים היוצאים ומקפחים בני אדם וחוזרים לעולם. זה פרא אדם. ואחר כך עתידים למלוך על העולם ועל ישראל. לזה נאמר בקום עלינו. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, ויקום מלך חדש, ובקדמיתה אב ושפיל מכל אומיה. בהתחלה הוא היה נמוך ושפל מכל האומות. אבל אז תקם למלוכה. וזה מה שאומרו אז ישראל בגלות ישראל, ישמעאל, שקם הערבי ההוא, זה הנביא שלהם, משפלות גדול לרום מעלות. וזה אשר יאמרו אז, לולא השם שהיה לנו בקום עלינו אדם, מי זה? ישמעאל. אזי חיים בלעונו. למה? כי אז, בזמן הזה, היו רוצים לבלוע אותנו. אתם שומעים? לבלוע אותנו, כמו שכתוב בחלום של פרעה, ותבלענה השיבולים, ולא נודע כי באו אל קרבנה. כי חס ושלום, בחרות אפם בנו, מה הם רוצים? אומר רב חיים ויטל, רצונם למחות שם ישראל מתחת השמיים. ממש כמו שאנחנו רואים. רוצים למחות שם ישראל כדמיון הדבר הבלוע, כמו דבר שנבלע, שאין מציאותו נודע כלל, וכאילו לא היה. ולכן אומר הפסוק, אזי חיים בלעונו. זה שונה מארבעה גלויות אשר שם נאמר המים שטפונו. כי מים ששוטפים, הם משאירים משהו. יש גוף, רואים משהו, רואים חפץ. יותר קל. הגוף לא נעלם. אבל כאן הם רוצים לאבד בהיותנו בגוף ונפש מחוברים. ולכן אמר, אזי עבר על נפשנו המים הזדונים. מה אנחנו רואים? וזה אומר, ברוך השם, שלא נתן לנו טרף לשיניהם. דהיינו, מכיוון שאנחנו רואים שהכוונה שלהם זה להעבירנו על תורתו ומצוותיו, ומה שביקשו לטרוף נפשנו ולהמיתם בסוד הרשעים בחייהם קרויים מתים, לא נתננו טרף לשיניהם. שימו לב מה כותב עכשיו הרב. מה שאין כן בגלות ישמעאל, מה אנחנו רואים? שהם רוצים להרוג נפשות וגופות ולחלות הממון של ישראל ולבולעם חיים ולא להשאיר להם שורש וענף. עד כדי כך. למה? כי הוא אומר, זה מה שהם רוצים, זה הרצון שעשה חיים בלעונו. הוא אומר, ותדע לך. הוא אומר, מה שאין כן בגלות ישמעאל, הוא אומר, בגלות הזאת, שהגלות הקשה ביותר, שעתידים, תראו את הלשון של רב חיים ויטל, שעתידים לעצר ישראל צרות קשות ומשונות, לא נראו כמותם. שמעתם? מה אומר רב חיים ויטל? דברים, צרות, קשות ומשונות, לא נראו כמותם. שאתה רואה מה הם עשו, שאתה רואה איזה דברים היצורים הנוראים האלה עשו, לא נראו כמותם. הכל כתוב. כנזכר לאל, בשם רבותינו ז"ל, שנכן נקרא שמו ישמעאל. ואם כן, אנחנו לא נדע מה נעשה. מה נעשה? ואין לנו תקווה אחרת. מה נעשה? זולתי שנפתח בשמו הגדול יתברך, שיושיענו מידם. אומר רב חיים ויטל, אז מי אתה רוצה לפתוח? על מי יש לך לסמוך? אין לנו על מי נשען, אלא על אבינו שבשמיים. לכן הוא אומר, עזרנו אלוהי ישענו, והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. מה כתוב שם? שבסוף שם כתוב, שבסופו של דבר, עזרנו בשם השם, עושה שמיים וארץ. אז העזרה שלנו היא תהיה בשם השם, שהוא עושה שמיים וארץ. למה צריך להגיד עזרנו בשם השם,
שהוא עושה שמיים וארץ. מה הקשר בין עניין של שמיים וארץ לעזרה של הקדוש ברוך הוא? אומר רב חיים ויטל דבר נפלא. כיוון שכתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, כל סיבת בריאת העולם בראשית זה בשביל ישראל שנקראו ראשית. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם זה בשביל עם ישראל שהם נקראו ראשית. אז ממילא גם התורה היא נקראת ראשית. וכמו שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אז אם אנחנו רוצים שיהיה קיום לעולם, אם בורא עולם ודאי רוצה שהעולם יתקיים, אז הוא מוכרח לעזור לעם ישראל. עזרנו מעם השם עושה שמיים וארץ. כי אם עם ישראל חס וחלילה לא יהיה, אין קיום לעולם. כל העולם אין לו מה לעשות, אין מה לעשות בכל העולם. כי כל בריאת העולם זה בשביל עם ישראל. אז אם זה בשביל עם ישראל, אני חושב שעם ישראל הוא הגורם שמציל את העולם. אז ממילא, עזרנו בשם השם, העזרה שלנו היא בשמו של הקדוש ברוך הוא, כדי שהוא עושה שמיים וארץ, כדי שיהיה קיום לשמיים וארץ. כי בלי עם ישראל אין להם קיום. מה אנחנו רואים פה? דבר עצום ונפלא. רואים פה דברים גם האור החיים הקדוש מלמד אותנו. את מידת הרחמים שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל. הוא מבדיל אותנו, הבדיל אותנו מהגויים. הם נבדלים, כל אחד במהות שלו. זה השורש של עם ישראל. אבל מצד שני אנחנו רואים שלולא השם שהיה לנו, אזי חיים בלענו. אם לא העזרה של הקדוש ברוך הוא, מה נעשה? אין לנו, לאן נפלא, לאן נלך? רק לזעוק אל השם, עזרנו בשם השם. העזרה שלנו, כמובן, יש את ההשתדלות, שכל מה שעושים זה השתדלות. אבל בסופו של דבר, עזרנו בשם השם. עזרנו בשם השם זה לצעוק להשם. ויזעקו אל השם בצער להם, ממצוקותיהם ישיעם. מה אנחנו לומדים מכאן? כמו שיצחק ורבקה הרבו והפצירו בתפילה, עד שהקדוש ברוך הוא נענה לו, ויעתר לו. שמע את התפילה שלו. למה? כי זה כמו אתר שמהפך מידת הדין למידת הרחמים. ככה גם כן בתפילות אנחנו צריכים להרבות ולהפציר, להרבות ולהפציר ולהתחנן כל הזמן באמירת תהילים, בתפילות, להרבות חסדים, עד שלהפך את מידת הדין למידת הרחמים, ויעתר לו, כמו שכתוב שהקדוש ברוך הוא שמע את התפילות של יצחק אבינו. שמע את התפילות שלהם. זה אנחנו רואים, עזרנו בשם השם. הם עקרו ונפלו ואנחנו קמנו ונתעודד. אלה ברכב ואלה בסוסים ואנחנו בשם השם נסכים. כשאנחנו יודעים לקחת את היסוד הזה וללמוד ממנו כמה יש חשיבות לדבקות בהשם, כמה יש חשיבות לתפילות, שאנחנו יודעים שבסופו של דבר שום דבר לא יעזור, רק תפילות, רק להתחבר לתורת השם, רק להתחבר לדרך השם. אין לנו שום דרך אחרת. אין לנו שום דרך אחרת. כמו שעם ישראל כתוב שהם הגיעו בקריאת ים סוף על הים, אז הם היו נמשלו ליונה שבורחת מהנץ, הנץ רוצה לטרוף אותה, היא באה להיכנס לנקיק, יוצא לנחש. מה היא תעשה? אין לה עכשיו, היא נמצאת באמצע. המצב הזה, ויזעקו אל השם בצער להם, ממצוקותיהם יושיעם. אם אנחנו נלמד מאבות